הנפלאה הזאת שזכינו שהגיע לכאן. אז אני מאוד נרגש, אני מקווה שאני ככה, אני עושה לכם ניסיון, אתם תהיו נחמדים איתי, לא? גדולות, הן בורקות, כסנה שלא הוקר אלפי דורות, כסמן מסתער ביופי נדיר, ואישון לציון כמע ומאיר. הלובן בעין כפיסת חרמון, המרחק נחבא בהרים נמוגים, העפעף יורד, ענב ומצטדק, ביחד צפוף בעצב מחבר, ובית ישראל לא נותק, ושמה ישראל לא שותק, ובית ישראל לא נותק, ושמה ישראל לא שותק. המורשת נושמת שלום לאות, הדרך דלוקה חתחתית מאוד, והעם עולה עד שמגיע לנוף מחורר שאינו מרגיע, ובית ישראל לא נותק, ושמה ישראל לא שותק, ובית ישראל לא נותק, ושמה ישראל לא שותק, ובית ישראל לא נותק, ושמה ישראל לא שותק, בית ישראל לא נותק, ושמה ישראל לא שותק. האמת היא שאני נרגש מאוד סיבה, כי ברגע האחרון ככה יצא שהמשורר הנפלא שכתב את השיר הזה הצליח להגיע. אנחנו קצת מכירים אותו מתפקיד אחר שלו. כבוד גדול לנשיא המדינה, מר שמעון פרס. ישראל לא נותק, שמע ישראל לא שותק, בית ישראל לא נותק, שמע ישראל לא שותק, ברוך הגדול שגיור החיים, בסוף מסורת שכולם שמע ישראל לא בשבוע שעבר ביקרתי בבית ספר בראשית בירושלים, בכיתה ו', ילדים וילדות בני 10, עם הקהילה הנפלאה, כל העדות. ביניהם היו שתי סולניות, אחת יוצאת אתיופיה, השנייה אני חושב מאחת העדות אחרות, והם שרו, אי אפשר לעמוד לפני זה. ילדה אתיופית
עם העיניים הכי יפות בעולם. קול נהדר, בת 10. וחשבתי, אנחנו מגנים את כל אלה שמשמיצים וגזענים, אבל האמת היא שכולכם, אתם ואני כמוכם, אוהבים את השבט הזה. ואהבה אפשר להביע בשיר יותר מאשר בכל דרך אחרת. חזרתי מבית הספר, כתבתי את השיר, ועלה מיד לדעתי שאין כמו עידן. המקהלה הנהדרת שלו. עכשיו אתם צריכים להבין שהשיר הזה הוא עבר אליו לפני 5 ימים בסך הכל. בהיותו ברשת אמריקאית, נופלים מהרגליים. אף על פי כן, בנוסף לכל הדברים האלה, הוא החליט להלחין את זה לכבודכם הערב. זה שיר אהבה של עם שלם, לאחד השבטים הנפלאים שיש לו. צריך לדעת לאהוב, וצריך לדעת לשיר. וזה מה שעידן נותן לכולנו. תודה רבה.